פעילות עיריית פתח תקווה לניטור איכות האוויר בעיר נמשכת. שתי תחנות מתקדמות לניטור אוויר הוצבו בשנים האחרונות בעיר. האחת במרץ 2020 בפעתי שכונת אדר המושבות לכיוון אזור התעשייה הזמירה, והשנייה לאחרונה גם באזור התעשייה עצמו, וזאת במטרה לבדוק את איכות האוויר בשכונה. תחנות ניטור אלו, אשר עומדות בדרישות המשרד להגנת הסביבה, מספקות את הנתונים באופן רציף 24/7. האחת ישירות לאתר האינטרנט העירוני ולמסך הסמוך לה, והשנייה אל צוות האגף לאיכות הסביבה, אשר מפרסם את נתוני האחת לחודש גם כן באתר העירייה. התוצאות ממדינות איכות האוויר מראות בבירור כי לא קיימות חריגות מערכי סביבה מקובלים, כלומר, אין כל חשש מזיהום אוויר. עיריית פתח תקווה תמשיך לפעול מול כל הגורמים כדי להבטיח אוויר נקי לתושבי ותושבות העיר.